מה זה איי? מה את עושה? וואה. מה זה? אני עושה כנפיים עם רוטב וסום. של בסול? של בשר. באמת את צדיקה. נכון. איך קוראים אותה? אותי? אותה. מי זה אותו? איך קוראים אותה? אותה, אני לא מבינה עברית. לא מבינה עברית, yes? Why not? שמרי. שמרית הררי? וואו. יחזקאל בן שבת? What? מה? חזי? חזי. שמרית הררי? חזי? מי חזי? מי אני? יחזקאל בן שבת? כן. Here you go, Mr. President. הרי שלו. פרסידנט. פרסידנט. וואלה, מנפנפת פיליפינית. אני בחיים לא ראיתי מנפנפת פיליפינית. הגבר צריך לשבת, נכון? אחרת אני נפנף אותך. אחרי זה, אם לא היא, תנפנף אותי. תודה רבה לך באמת. כפרה, מאיפה באת אליי? היד שלך נהיה כמו שמעוני. שמרית הררי! אוי, זה קבבוס. שמרית הררי! מה? מה? יחזקאל בן שבת? כן, עוד מעט שבת. מה? חזי? זה בשביל עונג שבת. Here you go, Mr. President. קבבוס. I think you are